אז היום אני רוצה לדבר איתכם על יומן. היומן שלכם זה העוגן שלכם. זה בעצם איפה שאתם תמיד יכולים ללכת כדי לקבל את התחושה של שהכל מאורגן, הכל מסודר, אני יודע איך אני מחלק את הזמן שלי, אני יודע מה אני צריך לעשות עכשיו. אחד הדברים היפים ביומן, שהוא מוגבל. אתם לא יכולים להוסיף מעבר, אתם לא יכולים להוסיף... אה, אה, עוד יום, אתם לא יכולים להוסיף עוד שעה מעבר ל-24 שעות שיש לכם כל יום. בסוף, לכולנו יש את אותו סף זמן כדי להשיג את היעדים שלנו. לכולם זה אותו יום, אותו שבוע, אותה שעה. שאלה היא איך אנחנו מנצלים את הזמן הזה, ומה אנחנו, איך אנחנו מביאים את עצמנו לניהול נכון של הזמן, ואולי יותר חשוב מזה, איך אנחנו מתעדפים את הזמן שלנו בצורה כזאת או אחרת. אז הדבר הראשון שאני רוצה אה, להראות לכם, פתחתי פה בעצם קלנדר של, אה, אה, של גוגל, אבל יש הרבה יומנים אחרים, אתם יכולים להשתמש באלטרוקט, אתם יכולים להשתמש בכלים אחרים. אני מאוד מאוד אוהב את הקלנדר אה, של גוגל, הוא נורא פשוט להבנה, ויש בו גם הרבה פיצ'רים ממש ממש נחמדים. אנחנו אה, ניגע, אנחנו ניגע בסוף, ה, אה, בסוף הקורס הזה בעצם בהרבה כלים שתוכלו ליישם, אבל אם אתם רוצים כבר לקפוץ לשם, לראות את התקנים שקשורים לקלנדר, לניהול פגישות וכן הלאה וכן הלאה, אתם יכולים לעשות את זה. אז איך אנחנו מתחילים להסתכל על הזמן שלנו? הדרך שבה אנחנו מתחילים להסתכל על הזמן שלנו, הוא על ידי יצירת הבלוקים הגדולים. יש דברים שאנחנו לא יכולים להזיז. אני לא יודע אם יש לכם עבודה, האם אתם, אה, יש לכם איזה משהו שאתם חייבים לעשות כל שבוע כמו... להיות עם הילדים באיזשהו יום מסוים, איזה אימון שאתם חייבים לעשות, לימודים. יש דברים שאנחנו מתחייבים אליהם, שממלאים לנו זמן מהיום. ולכן, זה הדבר הראשון שהייתי מכניס לזמן. אז את היומן שלי אני בעצם מתחיל מיום ראשון, ויש לי פה עד uh, בעצם יום שבת, והדבר הראשון זה הייתי שם את הבלוקים הגדולים, את הבלוקים שלא ניתנים לשינוי. לדוגמה, אני יודע שמאוד מאוד חשוב לי לישון. אז אני אה, מחליט שמהשעה, לצורך העניין, עשר וחצי, אני הולך לישון. ואני יודע שאני רוצה לקום, לצורך העניין, בוא נגיד, בשש וחצי, בסדר? אני רוצה לישון שבע וחצי שעות, שמונה שעות, שש ועשרים, בסדר? וזה יהיה, למעשה, בוא ניתן פה איזה... אה, בוא ניתן פה אייקון נחמד של אה, שנה, שים לנו איזה ירח עמוד. ונרשום sleep. זה הזמן שאני ישן בו. ואנחנו נסתכל, בואו נסתכל רגע על יום אחד ספציפי, אנחנו יכולים גם להשתמש במקש ה-D, שבעצם יעביר אותנו ל-day או ב-1, בסדר? ואנחנו כבר יכולים לראות פה שאנחנו מילינו את הזמן הזה בשינה. אם נעבור אה, ליום הבא, אנחנו בעצם נראה שיש לנו פה את הסליפ, ואנחנו בעצם מתחילים את היום שלנו ב-6.5. אז אני אקח אתכם רגע לעולם שלי, ונראה בדיוק מה קורה מ-6.5. אז מ-6.5 למעשה עד 8, פה יש לי בעצם את, נקרא לזה שגרת הבוקר. בסדר? שגרת הבוקר זה דברים שאני אה, חייב אה, לעשות אותם, שהם לצורך העניין במקרה שלי, אמ... אה, זה לארגן את הילדים. יש לי אה, להוציא את הכלבים. וכל שגרת הבוקר, אה, לתוך העניין שהיא רלוונטית או חשובה לי. עכשיו, שימו לב שגם את זה אפשר טיפה לפרק יותר. זאת אומרת, יש פה איזה משימות שאני עושה אותן באופן דחוף כל בוקר, אבל אני לא מרגיש צורך להכניס אותן ליומן אם אתם מרגישים שיש צורך ממש. לפרק את זה טיפה יותר, מתי אתם יוצאים הכלבים, מתי אתם שמים את הילדים מהגן, מתי אתם בעצם מסיימים את שגרת הבוקר שלכם, אתם יכולים להכניס את זה גם פה. עכשיו אני יודע שתמיד אני צריך להוציא את הילדים מהגן, אז בין 4.5 ל-7, בוא נגיד עד 8 עד שהם נרדמים, אז אני צריך להיות איתם גם, בסדר? זה נרשום זמן עם הילדים. יופי. אני לוחץ פה קונטרול אה, מינוס כדי טיפה להקטין את התצוגה כדי שיהיה לנו יותר קל. ועכשיו אנחנו רואים בעצם שמהשעה 8 עד השעה 4 וחצי, אני בעצם צריך, יש לי זמן, אה, וגם אחרי 7 וחצי ועד שאני הולך לישון, יש לי זמן, ואני יכול להתחיל למנה את זה. הדבר הבא בעצם הוא להכניס את כל הדברים שננבים מהאבנים הגדולות. בסדר? לדוגמה, אוקיי? Okay? אני יודע שיש לי חצי שעה להתארגן ולצאת ולעשות דברים כאלה לפני שאני בכלל יכול להוציא את הילדים, אז ב-4 אני כבר צריך לצאת מהבית, 4 עד 4 וחצי, ארבע, אני בעצם צריך לצאת מהבית. אז uh, להתארגן. הילדים. בסדר? אז זה בעצם נובע מהעובדה שפה אני בעצם נמצא עם הילדים, זמן עם הילדים, ופה אני צריך כבר להתארגן לקפת אותם. שגרת הבוקר, נניח שיש לי נסיעה של חצי שעה אה, פלוס-מינוס לעבודה, אז אני רושם פה נסיעה לעבודה. כבר הזמנים הצטמצמו. שימו לב שתמיד, תמיד, תמיד יהיה לנו את הדבר הזה, יהיה לנו דברים שאנחנו חייבים לקחת בחשבון. אם אני צריך לקחת בארבע את הילדים כבר אה, לצאת לכיוון, ואני צריך לנסוע הביתה, במקרה שלי, אם אני עובד מהבית, אה, אה, לא תמיד, אז פה אני צריך להכניס נסיעה הביתה. תלוי כמה זמן לוקח לוקחתי הנסיעה הזאת. לדוגמה, יש לי עכשיו פגישה עם המנהל. אוקיי? Okay. ואני יודע שהפגישה עם המנהל שלי היא דורשת נסיעה, או לא דורשת נסיעה. ככה אני מתחיל למלא את היום שלי. היום שלי בהתחלה יתמלא מהדברים שהם לא בשליטתי. הם בשליטה חיצונית, ואני מחויב מתוקף אחריות לשים אותם. אצלכם זה יכול להיות, עבדתי עם מישהו שכל מהשעה מי 8 עד השעה 4 בעצם הייתה עבודה, צבא, והוא לא יכול לבחור מה הוא עושה במהלך הזמן הזה, אבל הוא יכול לנהל את הזמן כאילו גם בעבודה, וזה up to you אם אתם רוצים משהו שמנהל אתכם כל היום, או רק בזמנים שאתם אתם בעצם נותנים לעצמכם, או שאתם רוצים אה, להתנהל. עכשיו בואו להתעכב רגע על פגישה נגיד ספציפית. נניח אני יפה על הפגישה הזאת עם המנהל, בואו רגע נערוך אותה. אז הייתי שולח לכל מי שצריך להיות בפגישה את הפגישה. מי שהוא אופציונלי, הייתי מסמן אותו כאופציונלי. מי שהייתי רוצה להגיע, הייתי שם אותו אה, כבן אדם שאני רוצה שיגיע. כמובן הייתי דואג לעדכן פה את המיקום. הייתי רושם לכולם מה, מה האג'נדה, על מה אנחנו הולכים לדבר. והייתי דואג שזה באמת יהיה כלי שגם מי שאני עובד מולו עובד איתו. Uh, יוכל בצורה קולה ופשוטה להבין על מה האירוע. בדרך כלל אנחנו לא שולחים ככה סתם פגישות uh, לאנשים בלי לתאם איתם מראש, ולכן הוא כנראה יידע ואנחנו מוסיפים טיפה יותר uh, עומק, טיפה יותר פרטים בפגישה שלנו. עכשיו, הנה כמה דברים שאתם יכולים לשאול את עצמכם כשאנחנו מדברים על פגישה. Uh, אתם יכולים לשאול אתכם, כמה זמן אנחנו לי לפגישה? כמה זמן אנחנו לי להתכונן לקראתה? האם אני יכול להתכונן באותו היום? יכול להיות שלפגישה עם המנהל, אני בעצם צריך לעשות איזושהי אה, הכנת הפגישה. לכ... הכנה לקראת הפגישה עם המנהל. נוצרים בתיאור. אוקיי? אני יודע שבשביל פגישה עם מנהל, אני צריך לעשות את ההכנה. אני יכול לעשות את ההכנה הזאת. אם נלך רגע אה, ל-view שבועי, יכול להיות שאת ההכנה הזאת אני כבר רוצה לעשות פה. לדעת שכבר ביום רביעי אני מוכן לפגישה שלי עם המנהל. ויכול להיות שאני רוצה לעשות את זה באותו יום, או לפחות יש לי איזו התכוננות קטנה לראות שאני בקיא בכל הדברים. האם אני צריך לשלוח חומרים כלשהם אה, לפני הפגישה הזאת? יכול להיות שכבר יום לפני, יש לי, אחרי שהכנתי, אז יש לי פה שליחת חומרים. יש הרבה דברים שנובעים מפגישה כזאת או אחרת. לצורך העניין, אם אני, יש לי איזושהי שיחת מכירה, או איזו שיחת אה, פרודקט עם איזשהו לקוח, אני רוצה להבין שאני רוצה להתכונן אליה. כדי להתכונן אליה, אני גם צריך לשים חצי שעה. זה לא רק החצי שעה שאני מדבר עם הנקוח, כי חצי שעה לפני, להכין את עצמי לפגישה, וחצי שעה אחרי, לעדכן את כל הדברים הרלוונטיים במערכת הרלוונטית שאנחנו עובדים עליה, כדי שהכול יהיה אה, מסודר, מסונכרן, וכן הלאה. מה שעשינו פה, זה בעצם לקחנו את היום, לפרק את, ה, את היום הרגיל שלנו בתוך היומן, ולנ איך זה משפיע על הזמן שלנו. מפה, יש לנו בעצם זמנים שאני קורא להם הזמנים הפנויים. הזמנים שאנחנו בעצם יכולים לקדם את הדברים שחשובים לנו, את, את משפט הכיוון שלנו, את האייקי גיא שלנו. אה, יכול להיות שאנחנו רוצים לקדם דברים בתוך העבודה, ויש לנו איזשהו משהו שאנחנו מאוד מאוד קשור למשפט הכיוון שלנו בתוך העבודה, ויכול להיות שכבר סיימתי לעבוד ואני רוצה לקדם איזשהו פרויקט אישי, אז יש לי את הזמן הזה או זמן אחר. פה כבר נכנס עולם שלם של פריוריטיזציה, זמן לכל משימה, איזה משימה אני בוחר להכניס, אבל ברגע שיש לנו את זה, אנחנו יכולים להתחיל למלא את הזמן במשימות. ואם נקפוץ רגע, לדוגמה, מערכת שה-NewBidלה, שנקראת AQFOW, נשים אותה פה, אתם יכולים לראות שאם ננס רגע, נקטר את, את כל המשימות שיש פה. אבל בסוף יש לי כל שבוע הלו"ז שלי eh, מסודר מאוד לפי פגישות שיש לי לעשות אותן, ויש לי טיים בלוקים שהם דדיקייטד למשימות eh, ספציפיות, וכל שבוע אני בעצם, eh, כל המשימות שלי מסודרות, אם נלך רגע לאיום, נפתח את המשימות, כל המשימות שלי מסודרות eh, עם פריוריטיזציה, סבבה? אני יודע מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, Uh, אני יודע מה הגול שלי לאותו יום, וזה בעצם הדבר הבא שאנחנו הולכים לדבר עליו. איך אנחנו לוקחים את המשפט כיוון הזה, מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו מפרקים כל דבר למשימות, ואיך המשימות האלה אחרי זה חוזרות בפזרה ליומן, והוא העוגן שלנו. הוא יוודא שאנחנו מבצעים את מה שאנחנו צריכים לבצע בכל רגע נתון. ולכן, אם אנחנו נשלוט ביומן בצורה כזאת ש... כמו איזשהו עוזר אישי שאומר לנו, עכשיו אתם עושים את זה, עכשיו אתם עושים את זה, הסיכוי שנגיע לאן שאנחנו רוצים להגיע הוא הרבה יותר גבוה. אז בחלק הבא אנחנו נדבר איך אנחנו מתחילים לייצר משימות ומכניסים אותן ליומן, כדי לוודא שאנחנו באמת עושים מה שאנחנו רוצים לעשות.